Culture Buzz Shalom. My name is Maya Bejerano. I was born in Israel and Kibbutz Elom, and now I'm living in Tel Aviv. I will read from my book Frequencies. The name of the poem is The Optical Fiber. Hasiva Opti. Vayehi, vayehi, vayehi. Bemachatzit bemachatzit darki el kochav hanefesh. Rechuva al siv opti shakuf. Hayiti keren or kala. תדר קול, מספר בינארי, ובחובי מילה, ועוד מילה, ועוד מילה. כפעימות אור חושך מלב חשמלי, המשדר אותות מרטיטים, גלים רצי גלים כסופה, מקצה הארץ עד סופה. ושם, מקצה הארץ, יחזור המספר המחושף, יהיה מספר רגיל תוך חלקיקי שנייה, ומן הסיב האופטי הדקיק, המיה נשמעת כמבור שינה. אני אוהבת אותך. מילים ומלאכים, מתוך סיבים פורחים, קורנים מאות פרחים במהירות כמעט האור, וזוהי רק שיחה של אור לייזר בבטן סיב אופטי, מהימן ומעודן, דק וחלול כנימה, שקוף כזכוכית ואטום כחידה.